באים להצבעה על תוכנית החלוקה של האו"ם לשתי מדינות, יהודית ופלסטינית. כן, רק בואו נעשה את זה זריז, ושתפוס לנו עוד אזעקה. Hello everyone, I am Biden, the President of USA. ורציתי לומר שלמרות שאני מאוד אוהב פתיתים, ולמרות שאני חושב שעם ישראל חי תמיד, אני תומך בישראל, והתשובה שלי היא כאן. I stand with Israel, and so do you. Zionist is propaganda. Free, free, Petach Tikva. Free, free, Petach Tikva. Free, free, Petach Tikva. This is Palestine. It will be free. Thank you. עם מי יש לנו עסק? טוב, אז יש לנו יס אחד מארצות הברית. טורקיה, מה את אומרת? תני לנו את זה. מרחבה לכולם. נכון, אתם, ישראלים, רואים את כל הסדרות הטורקיות שלנו, אבל אנחנו נגדכם. מה זה? רעידת אדמה. הכל בסדר שמה? נראה לי שקצת קרס להם רעידת אדמה. יש מצב. ובמעבר אחד נשמח לשמוע את שוודיה. מה דעתך? בעד או נגד? הלו מפרנדס, אני אעשה את זה זריז כי אני צריך להרכיב ארון מאיקאה ויש בו יותר חלקים מכל המדינות באום. אני אומר בקצרה, יא בייבי! מי יש לנו עסק? ונעבור לתימנים. יש למישהו פה נורופן? אמחו לי את כל הראש. שלום שלום, אנחנו כאן עם השבויים מהאונייה הישראלית. יש לנו פה חבר'ה כמו אבירון, מוטי אלוהים ועמית רומם. יש לנו פה עוד הרבה חבר'ה. טוב, לא אכפת לנו שחטפת את אבירון או עמית חנגר. תענה לנו בעד או נגד החלוקה למדינה יהודית ופלסטינית. מה מדינה יהודית? פרי פלסטיין, נגד. אם אתה רוצה אני אביא לך פסטלינה מאיקאה, יש לי מלא. הלו? כן, סליחה גייז. יאללה, מדינות אחרות, לבנון, רוסיה. מי מתנדבת ראשונה? שטן או בקיצור, אתה חלאת האנושות. גם אם תזרוק עלינו טילים או תאיים על הגלילים, החברים שלך מסוריה ואיראן. גם אם תפיל כאן עוד קטיושות, תדע שאין כאן שום ירושות, ביחד נתגבר על הצרה. יאללה יא נסראללה, נדפוק אותך עם איזה שיר יפה, נסראללה. אוקיי, אני מחובר לרשת. הגעתם אליי. טוב, אני נגד, תנו לי לחזור לשירים שהישראלים רשמו בשבילי. חכו רגע, מפציצים אותי. מי יספר לו את התרגום? טוב, בכל מקרה, נעבור להחלטה האחרונה. רוסיה, החלטה בידייך. דביי. הלו? מה איתי? אני מאוד תומך במדינה יהודית. אפילו בשביל לעזור חילקתי כמה טסלות לישראלים. כי אני so rich, and I don't give a fudge. טוב, תודה על הטסלות. נעבור לרוסיה. בעד או נגד? Да, привет, я за עם ישראל חי. עכשיו, בואו נחזור לעסקים. 2, 3, שגר. שיט. שיט, אזעקה. צאי, הוא הגיע לי. שמאלה, יש אזעקה. אוקיי, אז כנראה שהמכריע הרוב הוא בעד, אז תחי מדינת ישראל.